ויכולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבוס ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויבורך אלוהים את יום השביעי ויקדש עשה, כי בו שובס מכל מלאכתו אשר בורו אלוהים לעשות. סוברי מורנון ורבונון ורבויסאי, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בואי ראה פרי הגופן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוסיו ורוצבונו, ושבס קודשו ביבו ורוצו ננחילונו. זיכרון למעשה ורשיס, כי הוא יום תחילו למקרוי קודש, זכר ליציאס מצרים. כיוון ובחרתו ואויסון וקידשתו מכל העמים, ושבס קודשכו ביבו ורוצו ננחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת.